תרגילי גשר ווינסטון בזרם ישר ממבחני מעט. תרגיל אביב 2015, שאלה מספר 1. באיור לשאלה נתון סרטוט של מעגל חשמלי הכולל 5 נורות זהות ושני מקורות מתח זהים. הפרמטרים של כל נורה 6 וואט 12 וולט. ההתנגדות של הנורות אינה משתנה. הפרמטרים של כל מקור מתח E הם מתח ריקם 10 וולט והתנגדות פנימית 1 אום. בסעיף א' מבקשים לחשב את ההספק המתפתח בכל אחד מהנורות. בסעיף ב' מבקשים לחשב את ההספק המתפתח בכל אחד מהנורות כאשר הנורה C מנותקת. בסעיף ג' מבקשים לחשב את הספק עיבודי אנרגיה במקורות מתח כאשר הנורה C מנותקת. נתחיל עם סעיף א', לחשב את ההספק המתפתח בכל אחד מהנורות. מתוך הנתונים של כל נורה, נוכל לחשב את ההתנגדות של הנורה. הנוסחה שההספק P שווה למתח בריבוע חלקי התנגדות, ייתן לנו התנגדות של כל נורה שווה למתח בריבוע חלקי P. המתח הנקוב הוא 12 וולט בריבוע לחלק להספק 6 וואט. ייתן לנו שההתנגדות של כל נורה 24 אום. נסרטט את המעגל כאשר כל נורה נסמן אותה כנגד בהתאם. קיבלנו מעגל שכל אחד מהנגדים 24 אום, בנוסף להתנגדויות הפנימיות של מקורות המתח. מתוך התבוננות במעגל המסורטט, אנחנו רואים שיש לנו כאן גשר ווינסטון מאוזן, מכיוון שמתקיים התנאי שהיחס בין RA ל-RD שווה ל-RC חלקי RE. זה שווה ל-24 כ-24, כתוצאה מגשר מאוזן, בנגד RB לא זורם זרם. לכן אפשר גם להוריד את הענף. נסרטט למעגל לחישוב הזרמים במעגל. קיבלנו מעגל חשמלי שבו יש שני מקורות מתח והתנגדויות פנימיות שלהם ועוד שני ענפים זהים של נגדים. נחשב את R total. הוא יהיה שווה להתנגדות פנימית R ועוד התנגדות פנימית R של מקורות המתח ועוד שני R במקביל לשני R. מקבל שזה שווה ל-1 ועוד 1 ועוד 24 אום. סך הכל R total יהיה שווה ל-26 אום. נחשב את I total. הוא יהיה שווה ל-E total ששווה ל-10 ועוד 10 וולט. לחלק ל-R total 26 אום. נקבל שהזרם I total שווה ל-0.769 אמפר. שני ענפים של הנורות זהים ולכן הזרם מתחלק ביניהם. לכן הזרם IA יהיה שווה לזרם IC, יהיה שווה לזרם I total לחלק ל-2. זה יהיה שווה ל-0.769 הזרם I total לחלק ל-2. נקבל שכל נורה מקבלת 0.385 אמפר. נסרטט את המעגל ונרשום את הזרמים שמצאנו. עכשיו נחשב את ההספקים של הנורות. ההספק של נורה A שווה לזרם IA בריבוע כפול ההתנגדות. הזרם הוא 0.385 אמפר בריבוע כפול התנגדות של 24 אום. נקבל ש-PA שווה ל-3.56 וואט. בנורה B לא זורם זרם ולכן ההספק שלה יהיה שווה ל-0 בריבוע כפול 24 אום. ייתן לנו 0 וואט. בנורה C, ההספק PC שווה ל-IC בריבוע כפול ההתנגדות R, הזרם הוא 0.385 בריבוע כפול התנגדות 24 אום. ייתן לנו שההספק של נורה C 3.56 וואט. גם ההספק של הנורה D יהיה שווה לזרם ID בריבוע כפול התנגדות R.
הזרם הוא 0.385 אמפר בריבוע כפול 24 אום. נקבל שהספק של נורה D 3.56 ואט. גם ההספק של נורה E יהיה שווה לזרם IE בריבוע כפול ההתנגדות. הזרם הוא 0.385 אמפר בריבוע כפול 24 וולט. נקבל גם הספק של 3.56 ואט. בסעיף ב' מבקשים לחשב את ההספק בכל אחד מהנורות כאשר נורה C מנותקת. ננתק את הנגד שמייצג את הנורה C ונשרטט את המעגל מחדש. נחשב את R total. R total יהיה שווה לפעמיים התנגדות פנימית R קטן ועוד R ועוד R במקביל לשני R. נקבל שזה שווה לשתי אום ועוד 24 אום ועוד 24 אום במקביל ל-48. סך הכל ייתן לנו R total 42 אום. נחשב את I total. I total יהיה שווה למתח E total לחלק ל-R total. E total שווה ל-10 וולט ועוד 10 וולט לחלק ל-R total שחישבנו 42 אום. נקבל שהזרם יהיה 0.476 אמפר. עכשיו לפי כלל מחלק זרם, הזרם בנגד RD יהיה שווה לזרם בנגד RA שהוא זרם I total כפול הנגדים במקביל, כלומר RB ועוד RE, לחלק לסכום הנגדים, כלומר RD ועוד RB ועוד RE. נציב את המספרים. I total הוא 0.476 אמפר כפול RB ועוד RE 24 ועוד 24 אום לחלק ל-RD ועוד RB ועוד RE כל אחד 24 אום. נקבל ש-RD שווה ל-0.317 אמפר. הזרם בנגד RB יהיה שווה גם לזרם בנגד RE ויהיה שווה לזרם I total שהוא זרם IA פחות ה-ID שמצאנו. זה יהיה שווה I total 0.476 אמפר פחות 0.317 הזרם ID ייתן לנו ש-IB שווה ל-0.159 אמפר. נסרטט את המעגל ונסמן בו את הזרמים. אחרי שמצאנו את הזרמים בכל אחד מהנורות נוכל לחשב את ההספקים. ההספק בנורה A שווה לזרם דרכה IA בריבוע כפול ההתנגדות. הזרם הוא 0.476 אמפר בריבוע כפול 24. נקבל שההספק של נורה A 5.44 ואט. ההספק בנורה B יהיה שווה ל-IB בריבוע כפול ההתנגדות R. הזרם הוא 0.159 אמפר בריבוע כפול 24. נקבל שההספק הוא 0.61 ואט. ההספק בנורה C יהיה 0 ואט מכיוון שהיא מנותקת לפי נתוני השאלה. ההספק בנורה D יהיה שווה ל-ID בריבוע כפול ההתנגדות R. זה יהיה שווה לזרם 0.317 אמפר בריבוע כפול 24 אום. נקבל שההספק של נורה D 2.41 ואט. ההספק בנורה E יהיה שווה לזרם IE בריבוע כפול ההתנגדות R. זה יהיה שווה ל-0.159 אמפר בריבוע כפול 24 אום. נקבל שההספק הוא 0.61 ואט. בסעיף ג' מבקשים לחשב את הספקי עיבודי האנרגיה במקורות כאשר הנורה C מנותקת. כאשר נורה C מנותקת לפי סעיף ב' שפתרנו, הזרם I total שווה ל-0.476 אמפר. הפסדי האנרגיה של המקורות הם בהתנגדויות הפנימיות של המקורות, ולכן עיבודי האנרגיה במקורות יהיה שווה ל-I total בריבוע כפול פעמיים התנגדות פנימית R קטן. הזרם הוא 0.476 אמפר בריבוע כפול 2 אום ייתן לנו 0.459 ואט. אפשר לקרוא את הפתרונות של רוב השאלות
ממבחני מעט בין השנים 96 עד 2020. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10.